שלום כבוד הרם, רציתי לשאול לגבי חלום שחלמתי לפני מספר שבועות ועניין אותי לדעת מה זה אומר. חלמתי שאני רואה מטע של עצי זית, ולאחר כמה זמן הגיע אדם והחליט להפוך את המקום לנהר או נחל עבור שייט. זה החלום. מרגיש, אני בא אליי. כן? וואו, מה זה אומר הרם? אני לא חלמתי אף פעם על עצי זית, והשם יזכה אותי לחלום על עצי זית. גמרא מפורש אומרת, אדם שחולם על עצי זית, זיתים, יזכה למאור התורה, לבנים תלמידי חכמים, והיה כעת שתול על פלגי מים. וואו. אשר ממש מרגש מאוד מאוד, לזכות לבנים תלמידי חכמים, בעזרת השם יהיה לה. אמן. בנים תלמידי חכמים, ויהיה נער, שימשכו הדורות הבאים, גם צדיקים, כל הדורות יהיו תלמידי חכמים, במשך כל הדורות, כנחל. אילן, אילן, במאה ורחקה. זכתה הצופה. זכתה, כן. זכתה, וזכות הכי גדולה, זה החלום, שזה החלום שלי לחלום את החלום הזה. זה החלום הכי טוב, אתה יודע, שאני עד עכשיו לא אמרתי לך שאני רוצה לחלום חלומות שאנשים חולמים, אבל כן. את החלום הזה אני אשמח לזכות, לחלום. לראות מטע של עצי זית, זה ממש הרבה צאצאים תלמידי חכמים. אמן, שתזכה. אז תזכה בעזרת השם לבנים, והיה כעת שתול על פלגי מים. אגב, אני רוצה להסביר משהו אחד, למה הבנים שאלו לעץ זית? והאישה נמשלה לעץ גפן, אשתך כגפן פוריה, בניך כשתילי זיתים, סביב לשולחניך, הכל מקורות, אני אומר בנים, כשתילי זיתים, זה הכל, למה בנים נמשלו לזיתים, והאישה נמשלה לגפן, הגפן זה העץ היחיד שלא יכול לקבל שום הרכבה, כל עץ אתה יכול להרכיב, עץ מין שאינו מינו, הגפן הוא לא יכול לקבל שום הרכבה, גם ככה מברכים את הבן אדם, שאשתך תהיה נאמנת לך ושאתה תהיה נאמן אליה, שלעולם לא יבגדו אחד בשני. וואו. זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות, שזה אין כמו הדבר הזה שאדם זוכה שהם חיים לחיות כמו זוג יונים. זו הברכה הכי גדולה שיכולה להיות, שמברך אותנו תמיד בברכה הזאת, אשתך גפן פוריה וירכת ביתך. אמן. בניך כשתילי זיתים. כן. מה זה הזיתים? מה הזית? שאתה לא יכול לקבל את השמן כשאתה מכה אותו, ואז יוצא ממנו השמן. היום בנוהג העולם המודרני, שאסור להרים יד על הילד. אבל שלמה המלך בחוכמתו אמר, חוסך שבטו. שונא בנו. יפה. זאת אומרת, ברגע שאדם לא מכה את הילד שלו, הוא מאבד את הילד שלו. כתוב שאברהם אבינו חמל על ישמעאל, ולא הכה אותו, ולכן יצא לתרבות רעה. והוא פרא האדם, ידו בכל ויד כל. זאת אומרת, הוא היה פרא האדם ישמעאל. למה? כתוב במדרש, ושאברהם כל כך אהב אותו, חמל עליו, ולא הכה אותו. מה זה הכה? אגב, מה זה הכה? הכה זה לא הכוונה לקחת את הילד ולתת לו מכות עד שיהיה לו סימנים אדומים ואחרי זה כחולים וסגולים. זאת לא הכה. הכה, עצם זה שאתה מרים את הקול על הילד קצת, בעדינות, כמובן לא לשבור את הנפש שלו, והילד נבעל ומבין שהוא צריך להתחזק. עצם זה שאתה רק רומז לו, או אפילו מכה חלשה, על היד, מכה חלשה, לא מכה חזקה. ילד שהתרגל לקבל מכות חלשות מאבא שלו, הוא יודע שזה מכות הכי כואבות. לא הכוונה להכאיב ולעשות סימנים, זה ודאי. אדם אסור לו להכות את הילד שלו, חס ושלום לגרון לו למכה שהיא עם סימן. חס וחלילה, אבוי לאדם. באמת הרב אומר, אתה מציין את הנקודה הזאת, וזה כל כך חשוב, בפרט כאשר אנחנו נמצאים בתקופה שבה אנחנו שומעים על כל מיני דברים שהם באמת איומים ונוראים, אז כאן באמת הרב מסביר את זה בצורה. וגם ההכה צריכה להיות מאבא שאוהב. ואני רוצה להגיד לכם משהו אחד. אני זוכר שפעם אחת הכיתי את אחד הילדים שלי. הכה קלה מאוד. נכנסתי לחדר והתחלתי לבכות. אשתי נכנסה אחריי. שאלה אותי, יצחק, מה קרה? אמרתי לה, את יודעת שכשמקים ילד, בשמיים מסתכלים על הבן אדם, ואומרים, האבא בשמיים מסתכל עליך, אומר, אתה הכית את הילד. אולי גם אתה לא מתנהג טוב, גם אני אכה אותך. וכפי גודל ההכה, ככה הקדוש ברוך הוא נותן את המכה לבן אדם גם. ואני מפחד שהקדוש ברוך הוא לא ייתן לי מכה. ועל זה אני בוכה. ואני אומר לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, לא הרבצתי לו חזק. התכוונתי רק לחנך אותו בשביל שאתה ביקשת שאני אחיה את הילדים. וכן אני פונה לך אבא של השמיים. אני לא רוצה ממך אפילו סימן של מכה. אני רוצה ממך שתרחם עליי, כי אני באמת רוצה לעשות את רצונך בלבב שלם. וצר לי על הילד שלי שהוא מצטער ובוכה יחד. וכל זה. Thank you.